זה לא המגרש באילות, זה המגרש כמובן, זה המשחק שנערך בלוד, בין הפועל לוד להפועל פתח תקווה, סליחה, כמובן, זה כפר קאסם. וכפר קאסם במשחק הזה היא זו שגם עולה ליתרון 1-0, תכף אנחנו נקבל את השער, שער כדורגל יפה של גיל סלם בדקה 25. הגבעת כדור, כדור חד מאוד, מחליק את הכדור עם הראש, אתה יודע, ממש שער שאף שוער לא לוקח את הכדור הזה. אז במשחק הזה זה היה נראה שזה הולך לכיוון אחד, וכפר קאסם חוזרת לעניינים אחרי פתיחת עונה מגומגמת, ואני חושב שמבחינה מקצועית תסכימו איתי, זה אחד השערים היפים היום, השער השני שלהם. כן, הכנסת רגל עם רגל מלאה, בולה, חזק, חד. ירדן כהן עושה את זה בדקה 63, זה נראה, חברים, צאנצי, זה נראה משחק הזה, משחק גמור. כן, כבר דיברנו על לוסבר, מה קורה עם לוסבר, ואני חושב שהפועל פתח תקווה יוצאת מהמשחק הזה, איפשהו מעודדת, למרות שלושה הפסדים, בא התיקו הזה לסגור, לעצור, בדיוק, לעצור את כדור השלג הזה, זה מה שקורה, ואני חושב שויטלי גנון, זה הסיפור של הפועל פתח תקווה. הוא זה שנכנס, הוא זה שמנעיק את הקבוצה הזו מהר מאוד. אז הנה כאן הוא מתחיל את הקו כאשר השער הראשון הוא עומר בוארון עם הנגיחה הראשונה, זה קורה בדקה ה-70, וכעבור דקה, כעבור דקה, הם מאזינים את המשחק הזה. כן, זה משחק שכבר את לוסבאום, אם היה מפסיד, היו תולים אותו שם בכיכר המושבה. אבל לוסבאום והחבורה שלו הוכיחו בגרות בפיגור 2-0, הצליחו לחזור ל-2-2. משום מקום. אני חושב שהפועל פתח תקווה עם 8 נקודות כרגע אחרי המשחק, עם עוד נקודה, פניה לצמרת, ובוא ניתן ללוסבאום ולשחקנים שלו את הזמן לא לשפוט אותם אחרי כל משחק, או כמו שאמר נדב, אחרי 4 הפסדים, שזה לא צריך להיות, נדב, אני מסכים איתך, הפועל פתח תקווה זה מועדון גדול, שאסור לו להפסיד 4 הפסדים, רצוף בליגה לאומית.